הכל. האמא שלו כמו שנפטרה, האמא שלו. ואבא שלו כתב בו כל שויטר. כך הוא כתב לו? כן. אבל הוא מרשים חברת עם בורשים. בסוף ימיו, אז אבא שלו אמר עליו שממנו יש לו נחת. הוא אמר שבסוף ימיו אז הוא כן היה מרוצה. עשה אבא שלו שינוי. אבא שלי רבאותר הביא לאבא של שמונים אצל הבשי, הוא הביא לו סיפור רבן, הוא למד את סיפור רבן. תראה, עדית נחת. עדית נחת. כמו שניהם את כל סוף, עדית נחת. מתרסים אותי, יצירה של מחקרים, הם מאוד מאוד, נעשו על ידו אבא ברצועה. כן. כל טוב, הוא קנה. כל טוב, הוא קנה. אבא, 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 Yeah.
תחיל אליי, לא נשאר. מה אתה מדבר? אני בנקאים, אני נשיאות, אני יש לי גבול שעשינו, גבול ששדנו, אבל לא נשאיר. לא, אני מבייסתי להיות. אמרתי לו, מי אשר לך, אל תיתן, אתה מתאים. לא, מאמי, איך יש לך עזות כל כלל, למה כשזה מאמי חסידי על העברה. אגב, הוא היה לו, נתתי לנבוכה. הוא פעם שהוא ראה את זה, מה עשית? מה? מדוע עשית ככה? אני לא יכול לבנוע. הוא נתן לי הטוב, הוא נתן לי חדיגו. אני גילת לבוא. כן. נפגריה, לא חל את זה היה חדיגו. אבל מחר זה עדיין שעה, אין לו היה עוד פעם, עוד פעם. אולי הילדים עושים, שתתתם. קודם כל, נתתי מקליאלי על אחד. נהלן מפתי עירה, יעבוד את זה. ‫הוא שאני שרציתי לעזור הביתה, ‫בכל מי שעזור, ‫שימה נתתי לו עזור, אני חיכיתי לה. ‫אז אני נכנסתי ‫לבשכנית הצווים, ‫אני אומר לך מה הפסק, ‫בכל מי שאני שמה... ‫מסתר אחת. נשכר, נט. אז אני אוהב, אשר נענה איתו. אמרתי לו, מדוע אתה כל כך עצור? מה זה איתך? עצור. אז הוא אמר, איך אני? אני מחכה כל רגע. ויש לי הנשמה, מה אתה רואה את זה ממנו? אז מה, אני אמרתי לו, תסתכל לי מה יש לה. אז אמר, מה יהיה מאמיני אתה יכול לעשות בארץ? אני חסר לי בארץ. אני... חרש, אני לא שומע, אני יודע, ואין לי כאן עצה, ואין לי... מה אוכל לעשות? אני אין לי שום עצה, רק להביא את עצמי. אבל הוא יכול להביא על שמיים, ורצה לעשות כך. אני אמרתי לו, אני, יש לי צדיק כזה, שהוא יכול לעזור לך. אז הוא אמר, לך ממה, אני רואה שלמות, מה אתה רואה? אז הוא אומר, אני לא עזבתי אותו. עד שהוא התחיל לחשוב, אולי, אולי זה טוב. אני לקחתי אותו. ראיתי אותו לבית שלי, זה חולה הקרצב שלי, שאני ראיתי מאוד רע. ראיתי ראיה, לא ליום אחר. ישב שם. בפיים. אני שזה, הוא היה לי טעים. לאיפה הוא התחיל להקט איתי, בכל זה היה שמוע עיקורי שלנו, של המסתר ושל זה. נתקל לרפא לנו? נכון,
היה לו אימא, זקנה גדולה, היה לו אימא. ואני הלכתי איתו, והאימא היה צריך, צריך לתת למה שצריכה. הוא הולך לו, הסוכן, הכי ראשי בירושלים, שצרעי. ואליץ, הסוכן, אמר לו, אני לא ראיתי בכל מיני חיי נאמן כזה, איש, זה אני צעיר. נאמנות כזה, נאמנות כזה, אז הוא אומר, זה סבא שלי. אבל זה לא, הסוכן, הכי הראשי, שאני אשלהם. אני גם מצאתי לבודנות. כך הולה, הוא עולה לו רבועה, והוא עולה לו אישה, ילדים. הסוכן שלי, ונשארים, אני עד אותו אביר. וכשראה איתי, הוא שמח, ושחק, שחק משהו לעשות מה זה, שלאמנים זו הזה. תחיל חמייסים. הוא לא רוצה לשמוע. אני עשיתי, אני אמרתי בכל לב, והוא שמע את זה, הוא אני רוצה לומר, גם רוץ. אז הוא כאילו, הוא רוצה לקבל את זה. אם חילי, אוקיי, עוד פעם, יחד. זאת אומרת, ברוך, הוא סיפר לאהרן פץ, לכולם, בראש השונה, בירושלים. הוא בא גם כן, והוא סיפר להם, מה עשיתי, מה שתידי. ניסים, איך הוא בא איתי, בטבריה, ואישי אמר לי, מה נעשה? אין לי לחם של הילדים, ואיך נתן לו עוד. הוא היה אצלי גם רב, לאחר ושתה. ולא לרפואה, רפואה כזה, כאילו יחיד גדול. שמואל ברוך, הוא היה מצב, כל עניין, של הלכדור. אני חשבתי, אין מה לדבר. הוא אמר לי, לך ממני, לך ממני. הוא אמר לי לשמוע, מה זה? הוא אמר לי טעי. אבל אני לא עזבתי אותו, ודיברתי איתו.
והוא התחיל... לקבל. היא התחיל להאמין, להאמין, להאמין את זה, שאלו כבר. עוד ראית אותו את בעיר, הוא מוצא לקיבל כבר. הוא מפורסם בסריה. ברוך, ברוך. הוא היה שכן שלי. אגב, תורדירה, מול תורדירה. הוא היה ליטאי, כשראה אותי, הוא שחק. הוא רץ, הוא שחק. איך מאוד, איך נעשו את זה? אני לא מספר גוזמאות, כך עולם. אני יצאתי על המפרסת, ראיתי נפטר. נדלתי מאוד. התחלתי לדבר עם הנפטר. מה זה איתך? הוא אמר לי, אל תדבר איתי, אתה בטח עוד לעד לעזור לי, ליח מכמן, ליח ממני. אני מחכה בכל רגע. לא יודעת, אני שומע לך, מה אתה רוצה ממני? אני לא יודע, לקחתי לו את זה, הנה היא לצעריה, נכנת לצעריה, לשמונו לברוך, חוב צעריה כבר ידע, שאני הבאתי לרעייך, ברוך, הוא שפה. הוא ראה את רבי ישראל? הוא הכיר את רבי ישראל? עכשיו אינני יודע אם הוא חד. לא, הוא הכיר. אינני יודע איך הוא גר ו... אבל זה היה אחרי שרבי ישראל... אבל הוא אומר, אוי לרפואה. כן. הוא לא נגע אף... פחות בפריטה. נו, כלום, כלום. הוא לא נאמן כזה. אז אני כמה, אני צריך איש כזה. הוא ראה אותו, הוא ראה אותו. אחרי כן הראשי מירושלים. ברוך הכיר אותו בסחול כדונר? ברוך. הוא הכיר אותו בסחול כדונר? הוא ראה את רבי ישראל? לא, לא, אני סיפרתי לו. אני סיפרתי לו. הוא לא הכיר אותו. סיימן, סיימן. כי יש לו יבוא. אני הבטחתי לו. אמרתי לו, אולי? והוא קיבל את הדברים שלי, והוא שושב בהם, והוא נעשה ממשל. הוא ראה כל הקורס שיש לי בטבריה. אבל הוא לכל דומיו היה בכל... הוא אמר לו קודם תפילות, אבל איתאי. והוא אמן לרבנים הליטאים. כן. אוי, אוי, טוב, טוב, שאני מספר את זה. הרבונם, שישאר בו, בואו לו. אינני יודע אם הוא כך, אם אני מתאו הוא כך. הוא התחתן, עשו שידוך טוב, וחוב לו בנים. היא לא יודעת, תנסה טובה, עשו את זה נרגלי לדלית. כשהוא, אני באתי לירושלים,
הוא ראה אותי, הוא היה משחק גדול. בינינו. אני הבאתי לתאי עד הסתם, ואני חייב את זה. תחייה חמאסי. הוא עולה ביתאי, ואני רכבתי איתו. בבית שלי. זה עולם מס נורא, שאני לא אמרתי שהוא יתרצה לשמוע. לך, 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 אני רואה שלא מאוד פעזור את זה. אני מסתכל בכל רגע, לא הייתי הנשמה. לך ממני. הסוחר של אליק אמר לו לאליק, איש נאמן כזה לא הייתי בחיי. אז הוא אמר, אני צריך איש כזה. אני הבאתי, כל זה היה פעדו, ואני מטוח שהבאתי את זה. הנפטר הזה עוד לא רפואה שלמה. איך, מה זה הדבר הזה? הוא שאל אותי, יש לך ברגים? הצדיק יש לך הכל. אז הוא שמע, הוא הולך. הוא בא איתי לצריה, ורקדנו שנינו בשבת קודש, כל הלילה. רקדנו, שמרנו. זה היה שבת שמח. והוא היה כל כך מסור לי, הדיבים שדברתי עמו, נחמסו לי לו, ויעשו פעולות. רק אני זוכר, ששמאלו הורה ברוך. משפוחר? הוא בא אחד, אמר, תן לי לחם, אני צריך לחם. אז הוא אומר, אני דק מלוח. מה, אני רוצה לחם, לא דק מלוח. כן, לחם. טוב, הוא ברח, זה ניצוקר. הוא שקר. לא יודע מה הוא אומר את זה, מה זה זה? אני הכרתי אותו ואת אשתו ואת בניו. מה היה המשפוחה שלו? מה היה המשפוחה שלו? אני לא זוכר, אני יודע רק ברוך. גם ברוך. שם הנפטר, אוי ברוך. אני אמר לכם, מה תלוע אתה כל כך ברצות? לך ממני, אני מחכה בכל רגע למות, מה אתה רוצה ממני? לך! את ספרה אותי עוד אצלו,
כל זה היה יירו את הנפטר. הוא היה ממש כמו הנפטר. אני שומע את זה. והוא היה גיבור וחזק מאוד ורבינו. ושם על הוא מתנגל וחוק. זה היה, כן. אז כל זה ידעו שאני הבאתי עוד חזיבות. אוי, אני לא רצו, הבאתי עוד אחר. הוא עולה אצלי מעם רב. הוא מחכה ומספר מה אתה יגרו, מה לכנו את זה. אין לו את זה לא. ואני אמרתי לו, אני יודע מצדיק, שיהיה לך פה. הוא קיבל את זה, הנה, נעשה את זה. אוקיי, אני אשתור את זה. אז שהבאתי אותו בטבריה, אף אשר. נשמעתס. הוא עשה לומר, זה נגיד, אבל תהיה עוד עוד. נאנס כמו אטם, נאנס שבט, הוא שאהב בלי לצנות. כאן הוא קיבל את הזה. נעשה הסוכן הכי גדול בירושלים, שלליץ. מיניסטר, אביך המיניסטר. זה מיניסטר. אני תמר, אני זריניש כזה. דמיין כזה. הוא ריצאי. אני נתתי לו, הוא הולך להם ספר אחר, עדיין ללמוד. נתתי לו, עשיתי לו לוקות הצפילות. אמרתי לו, שישב ויאמר זה בכל לב. אז הוא לא עושה כעס. הוא נעשה צד לי. אבל אני אין כדי תפילות. הוא אמר, למה אין כדי תפילות? אין כדי תפילות, עוד זה צדיקים. עוד הם לא יודעים ועוד הם לדעת. מה אין כדי תפילות? מה יהיה מגמורון? אתה מצטער, מה אתה יודע? מה שאני אניף טובה אמא,
זה קהילה גדולה. אם אתה מרבר, אמא, מה, הוא נתן לה כמה שיעות. הוא מגיש אותי תחנונים. עזוב אותי, מה אתה רואה את זה ממני? אני משתתי בכל רגע שאני שמע ואתה לא נותן לי את זה. אמרתי לו, אני יודע מצדי קדוש כזה שיהיה הרפואה. אני אמרתי בכל רגע, נכנס לי בו. אבות שיג, שהקומוניזים הלכו כולם לקבר. לא נוצר אחד מהם. איפה הם? זה אומן, רבי נקודש, הוא מקומן, וחורו אולו וחורו לבו. יביאו, יבואו. נא, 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 Nah, man, man.